מסכת בתרא דף פט, אנחנו מתחילים במסיעתא דשמיא בדף פט עמוד א', שלוש שורות מלמעלה. מקום שנהגו למות בגסה, לא ימות בדקה. יש לנו סוגריים שאומר לנו את כל הסימנים, ומתחילים מיד אחרי הסוגריים. אומרת הגמרא, תנו רבנן, מנין שאין מוחקים במקום שגודשים, ואין גודשים במקום שמוחקים. במקום שגודשים, זאת אומרת, אם יש לנו ככה, אתה רוצה לקדוש ואתה רוצה למחוק. או שאם זה מחוק ואתה רוצה לקדוש. תמוד לומר, איפה שלמה, נאמר שהיפה צריכה להיות שלמה. זאת אומרת, אם רגילים לקדוש, גודשים, אם רגילים למחוק, מוחקים. משיכה להגמרא ואומרת, ובינאי שאם אמר איני מוחק במקום שגודשים, ולפחות מן הדמים. זאת אומרת, אתה יודע מה? זה מקום שגודשים, אז אני אמחוק ואני אתן לו, ואני אקח פחות כסף לדמים. והרי אני גודש במקום שמוחקים ולהוסיף לה לדמים, או במקום שמוחקים אני גודש ושיוסיף את הדמים, שאין שומעים לו, לא שומעים לו את זה. תמוד לומר, איפה שלמה וצדק יהיה לך. זאת אומרת, זה צריך להיות שלם, כמו שזה נמצא, איפה שזה רגיל להיות כשאתה מודד את זה. תנו רבנן, מנין שהם מעיינים במקום שמכרים. אנחנו יודעים שאו מעיינים, יש כאלה שמקומות שמעיינים, ויש כאלה שמכרים אפילו טפח. אומרת הגמרא, תנו רבנן, מנין שאין מעיינים במקום שמכרים, הכוונה, במקום שרגיל מכריע, אסור לעיין. ואין מכרים במקום שמעיינים, תמוד לומר, אבן שלמה, זה צריך להיות כמו האבן, התוספת צריך להיות שלם. ומנין שאין אמר, ראיני מעיין במקום שמכריעים, ולפחות לא מדמים. אתה יודע מה, אני במקום להכריע, אני אעיין בדיוק, ולפחות לא מדמים. והרי אני מכריע במקום שמעיין, ונוסיף לו על הדמים, אני אכריע במקום שמעיין, ואני אוסיף לו על הדמים. אומרת הגמרא, שאין שומעים לו, תמוד אמר, אמא שלמה וצדק. זאת אומרת, זה לומדים את זה מהמילה וצדק. לרבות וצדק, מכל מקום שאף זה יכול לבוא לידי רמאות, שיש כאלה שרומדים במדינה, ולא יודעים, לא בפחת ולא בתוספת, ואז הם פעם יחלקו את המדידה כמו שהם רגילים. כמו שהם לא רגילים לעשות. אומרת הגמרא, אמר רב יהודה בסוריה, לא יהיה לך בביתך, מסביר על זה הרשב"ם, הרשב"ם ואומר, מה הכוונה לא יהיה לך בביתך? הכוונה לא יהיה לך ממון בביתך, כסף לא יהיה לך בביתך. אומרת הגמרא, מתה משום איפה ואיפה. הכוונה היא שיש לך איפה ואיפה, איפה טובה ואיפה לא טובה. מסביר על זה הרשב"ם, איזה איפה ואיפה? הכוונה מדובר כאן, יש לך איפה גדולה ואיפה קטנה. הגדולה, אתה קונה סחורה, אתה קונה בגדול, כאילו זה... וכשאתה מוכר סחורה, אתה קונה בקטן, כאילו, בגדול אתה יש לך בקילו וחצי, ואתה אומר זה רק קילו. ואחר כך, כשאתה מוכר, אתה מוכר ב-750 גרם, ואתה אומר זה קילו גם כן. אומרת הגמרא, מה טעם משום איפה ואיפה? כי היפה שונה לגמרי. לא יהיה לך בכיסך, מה טעם משום אבן ואבן. אז סליחה, איפה ואיפה זה מידת נפח, ואבן ואבן זה מידת משקל. אבל אבן שלמה וצדק יהיה לך, איפה שלמה וצדק יהיה לך, הכל צריך להיות בדיוק בשלם. אומרת הגמרא תנו רבנן, יהיה לך מלמד שמעמידים הגרדמים מידות, והם מעמידים הגרדמים לשערים. הכוונה היא, מעמידים אנשים שומרים, שידאגו שהמידות יהיו מדויקות. אבל לא מעמידים שומרים שאנשים ישמרו על המחיר. למה? מסביר את זה הרשב"ם, כי בן אדם שמחיר יקר, אף אחד לא יקנה בסוף, אז מה אתה רוצה? אומרת הגמרא, דבי נשיאה הוא כמו הגרדמים בין המידות בין השערים. דבי נשיאה הניחו שוטרים, אנשים, איך אומרים, הגרדמים, כמה ממונים, גם למידות ואפילו לשערים. אמר לשמואל קרנה, אומר שמואל קרנה, פוק תעני להו, מעמידים הגרדמים למידות, והם מדין הגרדמים לשערים? לך תגיד להם שלא מעמידים לשערים. מה הם שמו גם כן למידות? נפק, הלך כאן ודרש לו, מעמידים הגרדמים בין למידות בין לשערים. הוא אמר בדיוק ההפך, הוא אמר שמעמידים הגרדמים גם לשערים. אומרת הגמרא, אמר לו, אמר לו שמואל, מה שמך? לא ששמואל ידע את השם שלו, אבל הוא התחיל ככה, איך קוראים לך? אמר לו, קרנה. אמר לו, תיקבוק לקרנה בעין, שיגדל לך קרן בעין, נפק לקרנה בעין. סוג של כנראה זה, כמו שיש לסקני מחקור לזה, הצ'יסטה או משהו כזה, בסדר. אומרת הגמרא, והוא כמה סביר על הסליחה, והוא כמו מי הוא סובר את זה שהוא אמר שמעמידים הגרדמים גם כן לגבי שערים, כי ידע אמר רבי בר חמא, אמר רבי יצחק, מעמידים הגרדמים בין למידות בין השערים. למה? מפני הרמאים. במקרה כזה, הרמאים שמנתינים עד שימכור את אותם אחר בזול, ואחר כך מוכרים ביוקר, או הרמאים מה הם עושים? אומרים, שמע, אנחנו יש לנו חיטים יותר יפות, הם עושים סחורה הרבה יותר טובה, וככה הם מושכים את האנשים. תנו רבנן. האם מבקש ממנו ליטרה, שוקל לו ליטרה, חצי ליטרה, שוקל לו חצי ליטרה, רביע ליטרה, שוקל לו רביע ליטרה, מה יקרה משמעה לנו? כאילו, בקש קילו, שוקל קילו, חצי קילו, חצי קילו, רבע קילו, מה אתה מספר לי פה? מה יקרה משמעה? לא יודע, מתקנים מתקילה הדחי, זה הגודל של המשקלים שצריך להיות. אומרת הגמרא תנו רבנן, האם מבקש ממנו שלושת רבעי ליטרה, הוא רוצה לקנות שלושת רבעי ליטרה, אז מה הוא יעשה? לא יאמר לו שכל לי שלושת רבעי ליטרה אחד אחד, הכוונה לא, אז תעשה רבע ליטרה ועוד רבע ליטרה ועוד רבע ליטרה אחד אחד. אלא שוקל ליטרה הוא מניח רבע ליטרה עם הבשר, כן? אלא מה הוא עושה?
מצד אחד אני שם אבן של ליטרה, מצד שני אתה צריך 3/4, אז אתה שם כאן 0.25 ליטר, ופלוס את הבשר שהוא 3/4 ליטר. ולמה? כי כאן הוא מכריע רק פעם אחת, כי אם אתה עושה 0.25 ליטר ועוד 0.25 ליטר ועוד 0.25 ליטר, אתה צריך להכריע 3 פעמים, וזה לא לעניין. תנו רבנן היה מבקש ממנו 10 ליטרים, לא אמרנו שקולי 1-1 ואחריע, הכוונה אותו דבר גם כן, אתה רואה 10 ליטרים, אז רואה, יש כל ליטר, והכל אחד אחריע לי משהו, אומרת, מה לא, אלא שוקל את כולם בבת אחד, ונותן אחרי אחד לכולם, זאת אומרת, הוא שוקל את כולם בבת אחד, ונותן אחרי אחד שטף אחד לכולם, וגמרנו. תנו רבנן, נפש מוזניים, תלויה באוויר ג' טפחים, וגבוהה מן הארץ 3 טפחים, הכוונה היא כזאת, נפש במוזניים, הכוונה היא כזאת, הנפש זה הגודל של מה שמחובר בתקרה, יש לנו גם, כן, מחובר גם על הרצפה, תלוי אם זה מחובר או בזה או בזה. ויש את הקנה, ויש את המוזניים, זאת אומרת, את הקנה שזה בעצם סמל את המוזניים. אז הוא אומר, נפש מוזניים תלויה באוויר 3 טפחים, וגבוהה מן הארץ 3 טפחים. הגובה של הנפש של המוזניים צריך להיות 3 טפחים גובה, כדי שאם אתה צריך להכריע, אתה צריך להכריע מהגובה ולמה. אתה מסביר על זה הרשב"ם, את המסקנה של הגמרא, שזה, מה זה נפש מוזניים? זה הכוונה שמוכרים שם נחושת, כל מיני דברים כבדים, כמו שראה לקמן. אומרת הגמרא, הקנה ומיתנה, יש את אחרי זה את הקנה, ואת המיתנה זה היינו את החבלים שמחזיקים את הקערות. אומרת הגמרא, שלה 12 טפחים. הכוונה היא, שלה, אותו מחושניים שדיברנו, זה 12 טפחים. הכוונה היא כזאת, הקנה זה 4 טפחים, והחבל כאן 4 טפחים, וגם כאן 4 טפחים. ושל צמרים ושל זגגים, אבל צמרים וזגגים, תלויה באוויר 2 טפחים. לא 3 טפחים, אלא 2 טפחים. למה? כי זה דבר שאו שהמשקל יותר מדי קל, אז אי אפשר שזה יחיה יותר מדי. וגבוהה מן הארץ 2 טפחים. אותו דבר, גם מהתקרה וגם מהארץ 2 טפחים. וקנה ומיתנה שלה 9 טפחים. הכוונה 3 ו-3 ו-3. ושל חנווני ושל בעל הבית, תלויה באוויר טפח וגבוהה מן הארץ טפח. הכוונה היא תלויה באוויר טפח, וגבוהה מן הארץ גם טפח. וקנה ומיתנה שלה 6 טפחים. דהיינו זה 2, 2 ועוד 2 למעלה. ושל טורטנה, אם זה שייך לטורטנה, מה זה היה טורטנה? אני כבר לא זכרתי מה זה. מוזניים של כסף וזהב קטנות מן הטורטנה, אומרת הגמרא, ושל טורטנה תלויה באוויר 3 אצבעות, כי זה לא יכול יותר מדי להגביה יותר מדי, וגבוהה מן הארץ 3 אצבעות, וכאן אומרת השאלה, איני יודע, והברייתא אומרת איני יודע. שאלת הגמרא, ראה לך כבית דמי, הראשון שאנחנו אמרנו שזה 12 טפחים, על מה זה מדובר? אומרת הגמרא, אמר הפאפה דאיגרומה, הגרומה הכוונה צופה נחושת וברזל של נפחים שוקלים חתיכות גדולות. אומרת הגמרא, אמר רב מאני בר פטיש, כדרך שאמרו לעניין איסורים, כך אמרו לעניין טומאתן. הכוונה היא כזאת, כמו שאנחנו אמרנו מה גודל של זו, 12 טפחים, וכן הזה הדרך לגבי איסור, לגבי איסורים. לגבי איסורים, כוונה שאי אפשר לשקול בצורה אחרת, אותו דבר גם לגבי טומאה, למה? כי אם זה לגבי טומאה לאותו גודל בדיוק, אז מילא אתה לא יכול לשקול, אתה לא יכול לטעות, זה לא כלי, לא מקבל טומאה. אומרת הגמרא, מהי כמשמר, מה אתה אומר לך, תנינה כתוב חוט מוזניים שחנוונים, וזה מה שכתוב שם, זה בקהילים, זה מדובר לגבי טומאה וטהרה, חוט מוזניים שחנוונים שבא לבתים טפח. אומרת הגמרא, קנה ומיתנה שלה יצריך לה, אומרת, נכון, לגבי חוט המוזניים לא צריך להגיד את זה, אבל להגיד לנו שקנה ומיתנה שלה יצריך לה דלא תנן, ולכן גם אמרנו לגבי קנה ומיתנה שצריך את זה. אומרת הגמרא, תנו רבנן עושים משקולות לא של בעץ ולא של עבר, לא של בעץ, הכוונה היא לא של בדיל ולא של עבר, לא של עופרת, נכון. ולא של גיסטרון, גיסטרון זה הכוונה כל מיני מתוחות שמרובבים, ולא של שאר מיני מתוחות, אבל עושה הוא את של צינומה ושל סוכית. צינומה, הכוונה זה צונמה, זה אבן וסוכית, הכוונה שהם דברים שאין להם, הם לא נמחקים. תנו רבנן, אין עושים המחק של דלת מפני שהוא קל. הכוונה, את המחק לא עושים של דלת כי הוא קל, ואז הוא לא מנקה טוב את כל מה שמתקשה שם, אתה יודע, כתהלך. ולא של מתכת בשום מכביד, הכוונה, מתכת מכביד, ולא רק זה, הוא גם מגרד את הדופן של הדבר בעצמו, של הכלי בעצמו. אבל עושהו של זית ושל אגוד ושל שקמה ושל השקרוע, הדברים האלה הם רכים, הם מנקים את זה כמו שצריך, ולא מגרדים גם כן את הכלי. תנו רבנן, לא עושים את המחק צידו אחד אב וצידו אחד קצר. למה? כי מסתבר, אם צד אחד אב וצד אחד קצר, הקצר נכנס בתוך התבואה ומוחק יפה. האב לא נכנס יפה. אז מה הוא יעשה? כשהוא בא לקנות, הוא ישתמש בקצר. כשהוא בא למכור, הוא ישתמש בקטן, כדי שלא יכול לעשות את זה כמו שצריך. אומרת הגמרא, ולא ימחק בבת אחד, שהמוחק בבת אחד רע למוכר ויפה ללוקח. כלומר, אם הוא מוחק בבת אחד, זה לא טוב למוכר ויפה ללוקח. ולא ימחק מעט מעט. שרע לה לוקח, ויפה למוכר, אותו דבר גם כאן, כי אז
זה רע ללוקח, ויפה למוכר, אלא צריך למחוק את זה כמו תשולם. ועל כולם אמר רב שמעון בן יוחנן זכאי, אוי לי אם אומר, אוי לי אם לא אומר. זאת אומרת, אוי ואבוי אם אני אגיד אם לא אומר. אמרת הגמרא, אם אומר, כשהם ילמדו הרמאים, אם אני אגיד, אז הרמאים יגידו, וואלה, זה רעיון, זה דבר כזה, לא חשבתי על זה לעשות. ואם לא אמר, שהם אמרו הרמאים, תלמידי חכמים, וכי אם במעשה ידינו, אם אני לא אגיד, אגיד, אה, תלמידי חכמים לא מבינים שום דבר, תראה מה זה, אפשר לעבוד עליהם. אם בא אלו, אמרה או לא אמרה? האם הוא אמר או לא אמר? אמר רב שמעון בר יצחק, אמרה. ומה יקרא? למה הוא אמר את זה? מהפסוק הזה, אמרה. כי ישרים דרכי השם, צדיקים ילכו בם, ופושנים יכעסו בם. זאת אומרת, הוא אומר, מה הפסוק? אני אומר את דרך השם. הרשע השתמש בזה לרע, והצדיק השתמש בזה לטוב. גמרנו. תנו רבנן, לא תעשו עוול במשפט במידה ובמשקל ובמסורה. במידה זו מדידת קרקע, שלא ימדוד לאחד בימות החמה ולאחד בימות הגשמים. במות החמה החוט נמתח יותר, במות הגשמים החוט, לא, במות הגשמים החוט נמתח יותר, במות החמה הוא פחות. אז אם הוא עושה שתי אחים, זאת אומרת, אני עכשיו מודד את הקרקע שלך במות החמה, ולמחרת מורד גשם, ואז אני מודד את הקרקע של אחיך, הוא יקבל חתיכה יותר גדולה. אומרת הגמרא, במשקל שלא יתמין משקלותיו במלח, במלח, הכוונה מלח גורם למשקל להיות יותר קל, לפי התוספות יותר כבד, במסורה שלא ירתיח, מה זה להרתיח? הכוונה היא שאם אתה מוזג את היין, אתה תמזוג את זה לאט, תמזוג את זה מהר, הקצב יבוא ויגיד, הנה, מליתי לך כוס. לא משנה, אחרי שתי דקות זה כבר ירד, אבל מליתי לך כוס. וקל וחומר, ומה מסורה שהיא אחד מ-36 בלוג הקפידה עליו התורה? זאת אומרת, מסורה זה דבר שאחד מ-36 בלוג, שהתורה הקפידה עליו, קל וחומר, להין וחצי, הין ושלישית, הין ורביעית, הין, ולוג וחצי לוג, ורביעית וחצי תומן והוקלה. כל אלה שכמה שהמידות הרבה יותר גדולות, עם כל זאת צריך להקפיד את זה. אומר רב יהודה, אמר רב. אסור לאדם שישב מידה חסרה או יתרה בתוך ביתו, אפילו היא עבית של ממי רגליים. למה? מכיוון שממי רגליים אתה לא משתמש בזה למדוד. אבל יום אחד אתה תרצה למדוד כמו שנראה בהמשך, תשטוף את זה ותמדוד בזה. אבל זה לא, זה חסר. אמר הפאפה לא, אמר אלה באתרה דלא חתימה, דווקא במקום שלא בודקים, אבל באתרה דלא חתימה, היא לא חזי חתימה, לא שקיל. זאת אומרת, במקום שיש בדיקה, חותמים לך, אלה הבודקים שחותמים זה בסדר, אתה בודק, רגע, יש לך חתימה? לא, אם החתימה לא קונה אצלך, מה אתה רוצה? ובאתרה דלא חתימה, במקום שלא חותמים, נמי, לא אמר אלה דלא מהנדסה, שאין ביקורת, אבל מהנדסה לדלן בה. אומרת הגמרא, אבל כשהם עושים ביקורת, אז אנשים פחדים. אומרת הגמרא, אבל לא, זה לא נכון. למה? זימנין, דמיקרא בין השמשות. זה קורה שבין השמשות, הוא מיקרא ושקיל, ואז הוא מוכר לך בין השמשות, ואז הוא בין השמשות של ערב שבת, אז הוא ימדוד לך את זה, וכל האנשים שאחראים יהיו בבית. אומרת הגמרא, תנא נמי, אחי לא ישה אדם מידה חסרה או יתרה בתוך ביתו, אפילו עבית של ממי רגליים בלבד, וכמו שהרב יהודה אמר מקודם, אבל את ההמשך נקרא בעזרת השם מחר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. כתבו הפוסקים שהמנהג הוא שבשעת קריאת התורה עומדים אצל ספר התורה שלושה אנשים. הגבאי, אני מונה לכל האנשים שעלו לתורה, זה שטיגליץ. הקורא בתורה והעולה, וכן מנהג ישראל בהרבה קהילות, שאין לנו שלושה אנשים בדבר כזה. כתב הכף החיים של דברי השולחן ערוך משמע שאין צריך שיעמדו שלושה, אלא די שיעמדו שתיים. אחד צרסור ואחד מקבל. והתורה עצמה היא מעט השם מן השמיים, ושכן כתוב בפתחו הדביר, שמדין אין מהכב אלא שיעמדו שתיים, וסיים מי הוא מוצא מן ההופכה רקע שיהיו שלושה. ומנהג בתימן שיעמדים שלושה, אלא העולה והחזן, דיינו שתיים. הטעם לכך הוא כדי שמעמד קריאת התורה היא כדוגמת מעמד מתן תורה, או מתן תורה הקדוש ברוך הוא מסר את התורה לישראל לידי משה רבנו. ולכן במעמד קריאת התורה עומדים אצל ספר תורה שלושה, גבאי שהוא כביכול במקום הקדוש ברוך הוא שהוא מצוות לקוראים שיעלה לתורה על פי שיקול דעתו, והוא המכונה סנגן. הקורא בתורה הוא הסרסור במקום משה רבנו, ועלה לתורה ומקבל את התורה בשליחות כל הציבור. זה יופי. מנהג זה שבשעת קריאת התורה יעמדו אצל ספר התורה שלושה אנשים ומנהג הקדמונים קבוע מסכת סופרים ונתבהר שהמתם שאותם שלושה אנשים עומדים אצל ספר התורה וכנגד שלושת האבות אברהם, יצחק ויעקב ברוך ה' לעולם אמן ואמן.